מה יש? סתם רבתי עם רומי המעצבנת הזאת. קשרת לאמא שלי להגיד לה מה אני עושה כל 5 דקות. מה? כן, גם אני הגבתי כך. יש לה פה קליטה? איפה? זה מה שמעניין אותך עכשיו? מעניתי לאכול, אני מורבת. לא, אני הייתי בטוחה שבשעה הזאת כבר נהיה אחרי האוכל, במקום זה אני כבר 3 שעות אוכלת במבה. לא יתרעת, אולי... אם יש פה קליטה איפשהו, נוכל להזמין פיצה תגידי, או... תגידי, את שומעת מה אני אומר לך? רומי, המעצבנת, מתקשרת להשתנקר לאמא שלי כל 5 דקות. אולי אני גם צריך להתקשר לאמא שלי. להגיד לה שרומי וניים, מתנשקים. וואלה, מה הם? ממש כאילו? כן, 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 נכון מגיל? אני אמרתי לה שאני לא מרשה לה, אבל היא... אמרת לה שאתה לא מרשה לה? באיזה קטע אמרת לה זה? בקטע שאני אח שלה הגדול. אוקיי. ואני לא מרשה להתנשק עם נימי. קודם כל, הוא השנייה נפרד ממישהי. כן, הוא נפרד ממני. ודבר שני, היא עוד ילדה. אנחנו באותו גיל. בסדר, אבל זה לא תודה. לא, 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 לא. אולי אתה צודק. זה באמת מגיל, מישהי בת 16 שנשקת רגע אחרי פרידה. כן. צודק. לא, טוב ש... טוב שסידרת לי את הראש. אני ואתה לא מתנשקים יותר. מה? כן. אבל מה, זה לא אותו דבר. זה אותו דבר. לא, אבל מה, זה לא אותו דבר. לא, מתנשקים.